לאחרונה הזכיר לי ידידי יוסי אשדוד קטע קצר מתוכנית רחוב סומסום שצפיתי בה אין ספור פעמים כאשר הייתי עולה חדש. הקטע הנקרא רוצה להיות שם. עוגי מדבר עם חברו על תאוותו לעוגיות ולפתע מופיע ילד ומבקש כך סתם משום מקום שיסבירו לו מה ההבדל בין כאן לשם. השניים מתגייסים לעזור לו אוגי מסביר לילד שעזרא נמצא שם, והם נמצאים כאן. הילד מתבונן ואומר שהוא רוצה להיות שם. הוא מתקדם לכיוון עזרא, וכשמגיע אליו, עזרא מסביר לו שעכשיו הוא כאן. אבל הגעתי עד לפה, כי אני רוצה להיות שם. הילד אומר בבלבול. אם אתה רוצה להיות שם, לך לאוגי, עונה לו עזרא. וכך הילד מוצא את עצמו מטורטר בין השניים במרדף אין סופי אחר יעד שלא מגיע לעולם. עד שלבסוף הוא פורץ בבכי, השניים מתייאשים ממנו, אומרים לו, תישאר שם. אין לנו זמן לילדים בכיינים כמוך, והולכים. אבל דווקא כאשר הם הולכים, הילד שמח. לפחות סוף, כל סוף, הוא היה שם. בשנת 1982 עליתי ארצה ואני זוכר את הפעם הראשונה שצפיתי בטלוויזיה. בפעם הראשונה שהשתמשתי בשירותים. בפעם הראשונה שהדלקתי אור חשמל והלילה הפך פתאום ליום. בפעם הראשונה שפתחתי ברז מים והתפלאיתי שהנהר מגיע עד לבית בלי להתאמץ. הייתי שונה, השפה הייתה זרה לי. הרגשתי באופן עמוק את הפער ביני ובין יתר חבריי הצברים. הרגשתי שאני רוצה להיות שם ולא פה. השאיפה המתמדת של בני האדם היא להיות במקום אחר, ליצור שינוי בחייהם, לחיים טובים יותר. עכשיו, אין ספק שבשנתיים האחרונות, עם הופעת מגפת הקורונה, סדרי חיינו השתנו מקצה אל הקצה. אין ספק כמובן שהמגפה עוררה מחדש את שאלת גבולות האחריות. מי הוא האחראי לכל זה? מי אשם? מי ומי הם המונעים מאיתנו להיות שם ולא פה? בשאלה הזאת ארצה לעסוק בהרצאתי זאת, ובכדי להתמודד עם שאלה זאת אציע להבחין בין זיהוי לזהות, ומתוך כך לחתור לשיח אשמה קיומית כפי שהיא קיימת בתרבות האתיופית לצד אשמה פוליטית כפי שהיא מוכרת לנו בתרבות המודרנית. אטען עוד שבעוד שאשמה פוליטית עלולה להעצים את השיח הדיכוטומי והאלים, הרי שאשמה קיומית גורמת לנו להבין שהמציאות היא יותר מטושטשת ומורכבת. לפני כשנתיים וחצי העברתי קורס בשם אתגר השונות במוסדות החינוך כאן בקרי האקדמית אונו. בקורס ישבו סטודנטים רבים שונים גם מהמגזר הערבי, וחשבתי לעצמי שמפגש בין מרצה ממוצא אתיופי לסטודנטים ערבים ישראלים איננו דבר, דבר חריג, אבל להפתעתי התברר לי שהמפגש יצר הזדמנות יוצאת דופן להעלות נושאים חשובים שנגעו בעיקר בשאלות של זהות כערבי ישראלי וכאתיופי ישראלי, במרחב של מדינה יהודית ודמוקרטית. אני זוכר שבאחד ההזדמנויות שיתפתי את הסטודנטים שבהיותי בפוסט דוקטורנט בבוסטון באוניברסיטת ברנדייז שמעתי הרצאה מפי דוקטורנטית ישראלית בדואית מהדרום. ובהרצאתה, אני זוכר, היא הציגה את ישראל בתמונה חד-ממדית. ישראל והציונות מחקו לי את התרבות. היא אמרה, ישראל הורסת את הכפר שלי, ובמקומו היא בונה יישובים יהודיים. המשתתפים מערכו כפיים, ואני נזעקתי. פניתי בשקט למרצה שהיה שם, מרצה ישראלי. שענה לי בשתי מילים שיש בהם באמת, לדעתי, להסביר את היחס הפרדוקסלי הקיים בין מדינת ישראל לקבוצות מיעוט, בין שהם יהודים ובין שאינם. וכך הוא אמר, הקולוניאליזם המשחרר. כלומר, הקולוניאל... הקולוניאליזם משדר ערכים ליברליים, שוויון וצדק חברתי, עם זאת, הוא נשאר קולוניאליסטי. לכן החיים אינם שחור ולבן. הסברתי להם עוד, שתרבות התקינות הפוליטית, כפי שטוען גדי טאוב, נוטה לחלק את העולם באופן חד משמעי בין הגמוניה לאחרים, בין מדכא למדוכא, בין טוב לרע. עם זאת, יש להימנע מהכללות שוללות, גורפות, אוטומטיות. העובדה שהאליטה, האשכנזית, למשל, התייחסה בהתנשאות לעליות מארצות המזרח ודיכאה את תרבותן, אין פירושה שכל מה שאשכנזי הוא רע וכל מה שמזרחי הוא טוב. לא כל מה שעושה המנצח תמיד רע, ולא תמיד המפסיד צודק. יש לבדוק את הצדדים החיוביים והשליליים של כל תרבות לגופו של עניין. לאחר כמה רגעים, אחד הסטודנטים הטיח בי וזעק באמת מתוך כאב, באמת מתוך כאב, אנחנו ערבים, אתה כיהודי, ואתה לעולם לא תבין אותנו. הוא אמר לי, אתה אומנם שחור, אבל אתה יהודי. השתתקתי, הרגשתי שזאת הפעם הראשונה בחיי. שבה אני מקבל הכרה מלאה על יהדותי. וממי? מערבי ישראלי. אירוע הזה טלטל אותי והעלה שאלות עמוקות הנוגעות להכרה והיכרות בינינו לבין עצמנו וגם בינינו לבין הקבוצות השונות המרכיבות היום את החברה הישראלית. המלחמה בין רוסיה לאוקראינה רק מוכיחה שהבעיה איננה כפי שנוטים לצייר, שכאילו המלחמה היא בין קבוצות שונות, אתנית, תרבותית, דתית וצבע עור. שורש הבעיה טמון, אם כן, בין היתר, מה שמכונה היום פוליטיקת הזהויות. ושיח זה פונה לרוב לסוג מסוים של נאמנות קבוצתית, והופך את מה שחושב אחרת לבוגד בקבוצה. מה שקורה במצב כזה, טוען גולדברג, זה לא שחברים באותה קבוצה חשים צורך להתאחד סביב קו פוליטי מסוים, אלא שקבוצות אחרות חושבות שהם צריכים לעשות את זה. חלוקת בני אדם לפי קטגוריות של צבע עור, דת או מין יוצאת מנקודת הנחה שאלה לא מסוגלים לחשוב בעצמם. והופכת את החברה לגזענית ולקיצונית יותר. במהומות האחרונות בארצות הברית ציירו את השחורים, מה שמכונים אפריקן-אמריקן, שאני מתנגד למושג הזה, המונים כמעט 40 מיליון נפש בזהות אחת. מה, כל הפלסטינים הם חולקים אותה זהות? חמאס ופתח הם אחים? חסיד סאנז וחסיד גור הם אותה, אותו, אותה זהות? ומי שחושב כך, זוהי זילות באינטליגנציה של הקבוצות הללו. אנשים הם שונים באופן אינטרנטי מטבעם. לכן עלינו להבחין בין זיהוי לזהות. פעולת הזיהוי, לדעתו של פרופסור אבי שגיא, עוסקת בשאלה איך בני האדם נתפסים בעיני אחרים. זה זיהוי. פעולת הזיהוי הופכת את הזולת למושא שהוא חשוב למזהים. הזיהוי היא פעולה בעצם חיצונית, שבה הזולת מכונן על ידי תכונות מסוימות וקולו לא נשמע. זהות לעומת זאת, היא בראש ובראשונה סיפור החיים הממשי, שמתאר את מכלול ההתנהגויות, הפרקטיקות, המיתוסים, הזיכרונות והתודעות של מי שמדווח עליהם. ואני בעצמי התמודדתי עם זה, בין זיהוי לזהות. כולנו חוטאים בהבחנה הזאת, ולכן על כולנו קיימת חובה מוסרית לעבור מפעולת הזיהוי לפעולת הזהות. ולשאול מה הופך אותנו לישראלים. זה יכול להיות אולי צבע העור, זה יכול להיות uh, הזהות הפלסטינית, הזהות היהודית, החילונית, הדתית, ועוד ועוד, אבל בעיקר בלשונו של שגיא, הפנייה זה אל זה בחמלה, דאגה ואכפתיות. סולידריות זו הופכת את כאבו של הזולת לכאבי, את סבלו לסבלי ואת שמחותיו לשמחותיי. וזה כאמור מה שמציעה לנו יהדות אתיופיה. לעבור משיח של אשמה משפטית בחיפוש אשמים לשיח של אשמה קיומית בהטלת אחריות האישית. התיאולוגיה האתיופית מעוגנת היטב בתפיסה של אשמה קיומית. המסורת האתיופית מבקשת מאיתנו להביט בחלון שהוא מראה ולשאול מתוך אשמה קיומית מי באמת מונע מאיתנו להיות שם ולא פה. סיסמת האשמה הקיומית היא אני אשם. לפי פרופסור שגיא אין פה הרשעה משפטית, אבל יש פה כפרה ואחריות לתיקון סדרי החברה הפגומים שהביאו למעשה נורא זה. אשמה המשפטית שואלת למה זה קרה לי? אשמה קיומית שואלת למה זה קרה לי? שאלת למה היא שאלה העולה מחשיבה ליניארית העלולה להשאיר את האדם תקוע בעבר. בניגוד אליה שאלת למה היא שאלה עולה מחשיבה כאוטית המאפשרת לאדם להשתחרר מאשמה משפטית ולהגביר אצלו את האשמה הקיומית. אדם כזה לא עסוק בחיפוש אשמים אלא בתיקון עולם. לסיכום, אין ספק ואני מאמין בכך שחינוך זה שקיבלתי מהבית, מהמסורת האתיופית, לצד אנשים טובים שיש בחברה שלנו, ויש ברוך השם הרבה, הוא מה שמאפשר לי היום להבחין בין זיהוי לזהות. ומתוך כך למצוא איזון בין הזהות האישית שלי לבין הזהות הקולקטיבית, בין אשמה פוליטית לאשמה קיומית. דרישה למיצוי זכויותיי כשווה בין שווים, לצד דרישה למילוי חובתיי האזרחי. רק לפני שלוש שנים הקמנו בקריאה האקדמית אונו, את הקתדרה הבינלאומית הראשונה לחקר יהדות אתיופיה, והיא בעצם מסוגה אולי הראשונה בעולם. אין דבר כזה באקדמיה בעולם. בעצם העובדה שקתדרה כזאת לחקר יהדות אתיופיה, שקמה תחת החוג ליהדות, זאת אמירה מדהימה. בעצם, וזה מה שאנחנו גם מחנכים ומלמדים פה, את הסטודנטים בקריאה האקדמית אונו. להבחין בין זיהוי לזהות. ובעצם לנסות למצוא את הזהות הזאת בין המעגלים השונים. בין הזהות האישית הסובייקטיבית לבין הזהות הקולקטיבית. וזה דבר שעולה כמובן מהתיאולוגיה האתיופית. וזה דבר נפלא. ובעצם להאמין שמה שמגיע מחשיבה תיאולוגית אתיופית, ששמה במוקד את האשמה הקיומית שהכל תלוי בי, זה דבר שאנחנו בעצם מעבירים בקריאה האקדמית אונו, וזה מה שאני גם מעביר לסטודנט, לסטודנטים שלי לאורך הסמסטר, לאורך השנה. לסיום, כאשר הגעתי ארצה, היו בישראל מעט מאוד יוצאי אתיופיה, וחשתי שונה, זר ומוזר. תסלחו לי, אבל אפילו לא ידעתי איך לשבת בשירותים. לצחצח שיניים. אבל על אף תחושת הדחייה והפערים היום, בזכות שיח אשמה קיומית, אני רב קהילה שיסדו ניצולי שואה, ומרצה בכיר בקריאה האקדמית אונו פה, ממש כאן. היום אני שם, אבל גם פה. שם ופה. תודה רבה.